שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי לאפריל 2016. יום רגיש לפנינו, ירח שחור בדלי עד השעה 9 בבוקר, אז הוא נכנס לדגים, עושה את כולנו יותר רגישים, קצת יותר תלושים מהזמן והמרחב. זה זמן טוב לכל מיני פעילויות רגשיות, אמנותיות, רוחניות, פחות בנושאים של עבודה, מציאות, קרקע, חומר. יש מרובה למרס בערב, אנחנו נרגיש אותו עוד הרבה לפני, זמן שבו אנחנו עצבניים מהרגיל, מאותגרים, יכולים להיכנס לוויכוחים סתם, להתרגז סתם, תשימו לב לזה היום. וצמידות לנפטון מאוחר בלילה, זמן שאנחנו עוד יותר רגישים בו, גם מאוד אינטואיטיביים, מאוד רוחניים, מאוד יצירתיים, אפילו רומנטיים, אבל פחות, איך אומרים, ריאליסטיים וחזקים, איתנים, בכל מה שקשור לפנימיות שלנו, ואנחנו צריכים להיות מודעים לרגישות הזאת היום. תזכרו שהשמש בתלה במשולש לשבתאי, 150 ליופיטר, אלה ימים מאוד חשובים לעבודה, להתקדמות בעבודה. רק תזכרו להיות פרקטיים ולהוריד את המטרות שלכם לקרקעת המציאות. זה מה שיש לנו אל היום, שיהיה לנו יום חיובי, שתעברו אותו בשלום. תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר. להתראות.